העבודות שלי זה עבודות של חיפוש. בעצם יש לי, כל הזמן מניע אותי החיפוש אחר הצבע, הצורה, הטקסטורה, הקומפוזיציה ביניהם, שבעצם יש לי, אני עובדת מבחינתי בשותפות מוחלטת ביני ובין הצבע. הצבע הוא פרטנר לכל דבר, אני, יש לי שליטה וחוסר שליטה, והמשחק הזה, הלנוע לתפר הזה בין השליטה וחוסר השליטה, מאוד מרתקים אותי. אני חושבת שהצופה מבחינתי בעבודות אמור לעבור איזשהו סוג של חוויה. חוויה בלראות עבודה שמרגשת אותו, מפעימה אותו, ולהרגיש, אוקיי, אני את שלי להיום עשיתי. זה הערך המוסף שהיה חסר לי היום.